אורי? אורי. גוש חלב 4, בן 17, מעשן כבר שנתיים, לפעמים חוטא בבית. מה? בכל אופן, היוש, אני צהובונת, ויד השיניים הצהובות. בטח פגשתי את אחותי פעם, לבנה. תפסה את הג'וב של השיני חלב, ואני התקעתי שכמותך מהשנים. יאק. בכל מקרה, הזמנת שיניים צהבבות, כמובן. אני? זה לעכשיו. בעוד כמה שנים יבוא שוב, לתת לך צהובות ממש. תוכל להשוויץ בחיוך תירס מקסים. זה בא בנגלו, אתה יודע. התמכרות קשה לניקוטין, בגדים, כולם בריח של מאפרה בפרלמנט של גרושות. ציפורניים של מכשף, פריאות. הנה התצלום שלהן. רגע, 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 רגע. את אמרת אורי, אני אורי. יש הבדל בנקודה בוו. מתוק הסרטן הזה. עקשן. מה סרטן? קל. כאילו, כבד, אבל קל שיכול להגיע. גם החבריקו. אבל אל תדאג, כבר הודעתי לחברה שלך. פתחנו לאפליקציית היכרויות. שמנו לה תמונות הורסות. איך שהיא הדגישה את זה שם בחיפוש. לא מעשן. חמודה. טוב, יאללה, צ'או. יש לי עוד מלא מנרגילים טריים הלילה. מה? רגע, חכי שנייה. אורי! נכון, יש אורי, כלומר עליי. את היית בחלון, אני לא מעשן. כל מוצרי העישון הורסים לכם את הבריאות.